לשאלות האלה, כי אין תשובה לשאלות האלה. ולמי יש תשובה לשאלות האלה? רק לאלוהים עצמו יש תשובה לשאלות האלה. עכשיו, מי שרוצה להבין מה זה אלוהים, מי שרוצה באמת אחת ולתמיד להבין מה זה אלוהים, צריך להבין בשכל שלו מה זה אלוהים. צריך לקבל, להיכנס לתוך החלל הפנוי. יש, השאלות הקשות ביותר באמונה נקראות בלשון של רבי נחמן החלל הפנוי, ככה קוראים לזה. שאלות פרדוקסליות, זה נקרא השאלות של החלל הפנוי. השאלות שאין בהן שכל, שאי אפשר בשכל למצוא תשובה. שזה בעצם המניעה שיש לאדם להתקרב להשם יתברך. ורבי נחמן מרמז לך פה, אומר לך, תדע לך, שהשם יתברך מסתיר את עצמו בתוך השאלות האלה. למרות שלשאלות האלה אין תשובה, ולמרות שנדמה לך שאין אפשרות למצוא תשובה לשאלות האלה, ושבכלל מראש המלחמה עבודה, כי אין אפשרות למצוא תשובה בשכל, אבל תדע לך שזה הדבר שקרב אותך לאלוהים. אם תצליח לעשות את הבלתי אפשרי, אם תצליח נגד טבעך האנושי למצוא תשובות לשאלות שבאות בחלל הפנוי, אם תצליח בכל זאת למצוא תשובות, זה עצמו יקרב אותך לאלוהים. כי יש את השכל הנקנה, שהוא השכל שמעל השכל, מה שדיברנו קודם, שהדרך של האדם להגיע לשכל העליון שבו הוא יכול להבין מה זה אלוהים, זה דווקא על ידי שהוא נכנס לתוך הדברים שהוא לא יכול לעשות. זאת אומרת, במופלא ממך תדרוש ובנסתר תחקור. זאת אומרת, אם אתה רואה משהו שאתה לא מצליח לעשות אותו, מה רבי נחמן אומר? אומר, הטיפשים אומרים, במופלא ממך אל תדרוש ובנסתר ממך אל תחקור. למה? אתה לא יכול לחקור, אל תשאל, יש לך מניעה, לך אחורה. העם נשאר מרחוק, ויעמוד העם מרחוק, אתה לא יכול, יש לך מניעה. אבל רבי נחמן אומר, הבר דעת אומר, רגע, יש פה איזה קטע. כי רבי נחמן מביא משל למה הדבר דומה, למלך שעשה אוצר, ומסביב אל אוצר עשה חומות. והמלך אמר, מי שיצליח לפצח את החומות, ניתן לו את האוצר. ומה לאנשים ניסו, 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 ניסו עוד חומה, ולא הצליחו. והתייאשו, והבן המלך אמר, רגע, הרי בטוח שיש פה איזה דרך לפרוץ את המחסום. ואז הוא חשב, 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 והגיע למסקנה שכל החומות האלה זה בכלל אחיזת עיניים. אז הוא דרך החומות נכנס. ורבי נחמן מביא את זה גם בעוד מקום על הבת מלך, איך המשנה למלך הוציא את הבת מלך. עכשיו כתוב, ואיך שהוציאה לא סיפר. אבל זה לא נכון, הוא כן סיפר איך הוציאה. כי רבי נחמן אמר שם, כי צריך לשום שכל כדי להוציאה. רבי נחמן אמר לך, תדע לך, אתה רוצה להוציא את הבת מלך, אתה צריך שכל. עם השכל שלך אתה יכול להוציא את הבת מלך. לכן רבי נחמן התחייב, אמר, מי שישיג את כל מה שיש בעד אנושי להשיג, אז שכלו שב שכל הנקנה. אם אתה תבין בשכלך את כל מה שאתה יכול, אז השאלות הפרדוקסליות הם אלה שיגרמו לך לראות את אלוהים. כי משה לדוגמה אמר לאלוהים, אני רוצה לראות אותך. אמר, אתה לא יכול לראות אותי, לא הראני אדם בחי. ואז מה משה עשה? משה לא היה חכם, אמר, טוב, אחורה, חוזר באחוריו. אבל זה נכון שפה, עכשיו, רבי נחמן שפה מדבר על משה שניגש אל הערפל, ורבי נחמן שנותן קרדיט למשה, כמובן שזה רק על הסיפור. ורבי נחמן מדבר על השכל שבדבר, אבל מצד אמת משה האמיתי, משה התנכי, הוא גם היה הספסוף שעומד מרחוק. כי אלוהים אמר לו, היה לו כמה פשלות כאלה. הוא אמר לאלוהים, עוד אין עיני דרכך, אמר, אי אפשר, טוב, חזר אחורה. אמר לאלוהים, אני רוצה להיכנס לארץ, אמר לו, אי אפשר, טוב, חזר אחורה. אמר לאלוהים, אני רוצה לראות אותך, אמר לו, אי אפשר, טוב, חזר אחורה. עכשיו, אם משה היה איש אמת, משה היה שקרן, אם הוא היה איש אמת, והוא באמת היה רוצה לראות את אלוהים, כשאלוהים אמר לו, אתה לא יכול לראות אותי, כי אם תראה אותי תמות, אמר לו, טוב, אני מוכן למות. מה הבעיה? מה הבעיה? עכשיו, משה היה טיפש, למה? כי יש הרבה, כמו משה לא היה טיפש, משה היה חכם כמו הרבנים הטיפשים. כי האנשים, הרבנים הטיפשים חושבים, סתם, זה לא רק הם טיפשים, יש הרבה אנשים טיפשים, כן? כולם טיפשים באותה טיפשות. אנשים חושבים שכשהם רואים את המילה אני, הם חושבים שאני זה הגוף. אז משה חשב שהוא זה הגוף שלו. אז אלוהים אמר לו, תקשיב, אם אתה תראה אותי, אתה תמות. עכשיו, משה בגלל שהוא היה טיפש, הוא חשב שהוא זה הגוף שלו, אמר לו, לא, אני לא רוצה למות, לא רוצה למות. אבל אם היה לו שכל בקודקוד, אומר, רגע, אבל אני זה בכלל לא הגוף שלי, אז אני אמות, מה הבעיה? נמות, ומה הבעיה? מה אכפת לך למות? תמות. אתה זה לא הגוף שלך, אם אתה יודע שאתה זה לא הגוף שלך, אז מה אתה מפחד כל כך מלמות? אם אתה כל כך רוצה לראות את אלוהים, אז מה אתה כל כך מתפשר? מה אתה ישר נכנע?
כי הוא לא נהיה לי תומסה ומתן. הוא לא אמר לו, תקשיב, אתה כל יכול, תסדר איזה קומבינה שאני אראה אותך להישאר בחיים. למרות שרבי נחמן אומר שאפשר לראות את אלוהים ולהישאר בחיים. כי רבי נחמן אמר את זה בצורה הפוכה, הוא אמר, אפשר למות ולהישאר בחיים. כי אתה לא באמת צריך למות, הטמטום שלך צריך למות, זה הכוונה. אם הטמטום שלך ימות, אתה תראה את אלוהים, זה הרעיון. בכל מקרה, הנושא הוא פשוט, שהאדם שחוקר בשכלו ומגיע לשאלות הפרדוקסליות, כמו לדוגמה, מי ברא את אלוהים? מי ברא את הרצון של אלוהים? מה היה לפני הסיבה הראשונה? כל השאלות הפרדוקסליות האלה, ובפרט השאלה שרבי נחמן מביא בתורה סמך ד' על נושא של הצמצום, איך יכול להיות שאלוהים צמצם את עצמו? מי שהטיפשים שרואים את השאלות האלה, ישר אומרים, לא, לא, אי אפשר, אי אפשר, צריך אמונה. טוב, תישארו טיפשים, לא חייבים, אתם יכולים להישאר מרחוק. אבל החכם אומר, רגע, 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 בתוך פה קבור הכלב. כי אם הדבר הזה אני לא יכול להבין אותו, זה אומר שדווקא הדבר הזה הוא זה שיביא לי את הפריצה דרך. כי מה שקשה לי, המניעה, היא הפתח שלי להתקדם בחיים. זאת אומרת, הדבר הקשה ביותר הוא הפתרון הטוב ביותר. באנלוגיה אלינו, מה הדבר הקשה ביותר לעשות? מה הדבר הכי קשה לעשות בעולם? נו? לא. יש ארבע אנשים שמצליחים. מה הדבר הקשה ביותר בעולם? לא, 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 לא. אני אשאל את השאלה. מה הדבר שהכי קשה לעשות בעולם? מה הדבר שהכי קשה לעשות? להפסיק לעשות. הדבר שהכי קשה לעשות אותו בעולם זה לא לעשות. נראה מישהו שלא עושה שום דבר. אי אפשר לא לעשות שום דבר. אתה תמיד עושה. אתה תמיד עושה. כשאתה הולך לישון, אתה עושה. אתה תמיד עושה. אתה עושה. אתה לא יכול לא לעשות כלום. זאת אומרת שאם רק תצליח, בוא נגיד, בוא ניתן את זה באנלוגיה אחרת. הדבר שהכי קשה בעולם זה לא לרצות. זה לא להיות. זה לא לחשוב. נראה אותך לא חושב. אתה לא יכול לא לחשוב. אתה תמיד חושב על משהו. גם עכשיו, אלה שעושים מדיטציה, הם חושבים שהם לא חושבים. כי בגלל שהמחשבה שלהם בורחת לאיזה מקום, אז הוא חושב שהוא לא חשב. לא חשבת, רק אתה לא יודע על מה חשבת. הוא אומר, חלם חלום, ישן חלם חלום. הוא קם, אומר, מה, לא חשבת? אתה חשבת, רק לא זוכר על מה. תמיד בן אדם חושב, בן אדם לא יכול לחשוב על כלום. ופה, ודרך אגב, השורש זה אותו שורש. כי הקושי לחשוב, הקושי לא לחשוב על שום דבר, נובע מכך שאתה לא יכול לחשוב על כלום. אתה לא יכול להפסיק לחשוב, כי אתה לא יכול לחשוב על כלום. וזה שאתה לא יכול לחשוב על כלום, זה בגלל שאתה לא יכול לחשוב על אלוהים. כי כלום פירושו בלתי מוגדר, ואלוהים הוא הבלתי מוגדר. חוסר יכולת שלך לחשוב על כלום, נובעת מכך, אתה לא יכול לחשוב על כלום, כי אתה לא יכול לחשוב על בלתי מוגדר. אתה בעצם לא יכול לראות את אלוהים. זה האנלוגיה. אתה לא יכול גם להיות קיים וגם לחשוב על כלום. זה אותו דבר. עכשיו, אם היית יכול לחשוב על כלום, אז גם היית יכול לרצות כלום, גם היית יכול לעשות כלום. דהיינו, אם היית יכול לתפוס את אלוהים, אם היית יכול להבין מה זה אלוהים, אז היית יכול להיות כלום, לחשוב על כלום, להיעלם וכו' וכו' וכו'. ולכן פה קבור הכלב, אדרבה, בתוך הקושי שלך, שם בעצם נמצא הפתרון. ומניעה הוא בחינת ענן וערפל, כי ענן וערפל היינו חושך, וחושך הוא לשום מניעה, כמו שכתוב ולא חסכת, וזה הפירוש, ויעמוד העם מרחוק, כי כשרואים הערפל, היינו המניעה כנה לומדים מרחוק. ומשה, שהוא בחינת הדעת כל ישראל, ניגש אל הערפל אשר שם האלוהים, היינו אל המניעה שבא בעצמה נסתר השם יתברך. רבי נחמן פה אמר, משה, שהוא בחינת הדעת. רבי נחמן אומר, אתה יודע לך, אני לא נותן פה קרדיט למשה, משה לא היה חכם גדול. רבי נחמן אומר, משה, שהוא הדעת, הוא ניגש אל הערפל. זאת אומרת, השכל האמיתי של האדם אומר לו, אל תפחד, כנס פנימה לתוך הזה. רבי נחמן אומר, מי שיש לו לב אמיץ, כובש את כל המלחמות. כי בסיפור על המלך הענב, יש סיפור על מלך שאתה לו ענבה גדולה, שזה בעצם אלוהים, שהוא עין, שהוא כלום. אתה לא יכול לראות אותו כי הוא כלום, אז איך תראה מישהו שהוא כלום? איך תחשוב על שום דבר? ורבי נחמן אומר, בסיפור על המלך הענב, שהייתה לו ענבה, שהחכם רצה לראות את המלך הענב, והוא אומר שמסביב למלך הענב הייתה ביצה, שכל מי שנכנס לביצה הזאת תובע. מה זה הביצה? הביצה זה שאלות שבאות מחלה לפנוי. יש בשכל, יש לו לימיטים לשכל, שהוא לא יכול לדוגמה לחשוב על דבר ויפוחו. אתה לא יכול לחשוב בו זמנית על דבר ויפוחו. אתה לא, לחשוב על כלום זה בעצם לחשוב על דבר ויפוחו בו זמנית, כי אם אתה חושב על דבר ויפוחו בו זמנית, בעצם לא חשבת על שום דבר, בעצם חשבת על כלום. וזה בעצם הביצה, והחכם... לחשוב על דבר ויפוחו זה לחשוב על השלם. והשלם זה שהוא, השלם הוא בלתי מוגדר, כי אם הוא מוגדר הוא לא שלם. אם הוא מוגדר הוא לא שלם.
אם אתה מגדיר אותו, אז הוא לא שלם, כי יש אותו ואת מה שמחוץ לו. אתה לא יכול בו זמנית לחשוב על, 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 על השלם? לא, כי אם אתה חושב על השלם, אז יש מחוץ לו. אם אתה בשלם, אתה לא יכול לחשוב. אם אתה חושב על משהו...